שלום רב לכל צופי ערוץ טוב. איתנו הישר משיקגו נמצאת קרולין גליק לשיחה אקטואלית עם ענייני ארצות הברית. כמות החדשות שמיוצרות בארצות הברית בשבועות האחרונים מספיקה לכמה שנים בהחלט. היי קרולין. היי, שלום שלום. לפני שנתחיל, חסות קצרה. אנחנו רוצים קודם כל לפתוח בדיבור על היחידה, אותו מועדון של ערוץ טוב, שיאפשר לכולנו להיפגש. לא רק אנחנו איתכם, ולא רק המרואיינים המדהימים שלנו איתכם, אלא גם ביניכם לבין עצמכם, וליצור פה איזשהו דיאלוג שהוא בנוי על דיון מעמיק, שאלות, תשובות, ליבון, ומתוך כך נבנה ביחד עתיד הרבה הרבה יותר טוב. למדינת ישראל, ולכן זה מאוד חשוב שלא נשאר רק מאחורי המסכים, אנחנו כאן, אתם שם, להיכנס, להצטרף ליחידה, להצטרף למועדון הזה, זה מאוד מאוד חשוב. חברים יקרים, אתם מוזמנים ללחוץ על הלייק, כמובן גם להגיב לשידור הזה ולהצטרף ליחידה, יש קישורים מתחת לנגן. בחמישה באוגוסט יש לנו זום מיוחד רק לחברי היחידה עם אליהו יוסיאן, אז אתם כאמור מוזמנים להצטרף ולתמוך בערוץ טוב באופן כללי. שוב שלום קרולין. שלום שלום. אז בנימין נתניהו, בוא נתחיל מהנושא הכי בוער. בנימין נתניהו נמצא כרגע בארצות הברית, היום בערב צפוי הנאום בקונגרס. איך בעצם מתקבל הביקור הזה ואיך הוא מסוכר בארצות הברית? גם לנוכח מה שמסתמן כאיזושהי מגמת נטישה של הדמוקרטים ערב הנאום הזה, לקראת הנאום. טוב, בגלל קצב האירועים הפוליטיים פה בארצות הברית, דווקא הנאום של נתניהו זוכה לסיקור יותר צנוע מאשר שהוא היה זוכה, אילו ביידן פרש מהמרוץ לפני ימים ספורים. אז הכיסוי פה הוא יותר צנוע, בינתיים עיקר הסיקור, אני הגעתי אמש, אבל עקבתי אחרי זה מקרוב, עיקר הסיקור כאן הוא לגבי קמלה הריס וההחלטה שלה להחרים את הנאום שלו, למרות שעל פי החוקה האמריקנית, סגן הנשיא הוא גם יושב ראש הסנאט, והיא הייתה אמורה לשבת במושב של שני הבתים היום לצידו של יושב ראש הקונגרס ולהקשיב לנאומו של ראש הממשלה, כך שזה באמת פגיעה שלה, אחד מהצעדים הראשונים שלה כמועמדת הכמעט רשמית של הדמוקרטים לנשיאות, היא להחרים את הנאום של נתניהו. זה מדגיש גם את העוינות שלה עצמה כלפי ישראל, עוינות שהיא מפגינה מאז השביעי באוקטובר בתור השוטרת הרעה של של הממשל, וגם לפני כן שהיא פעלה במהלך הקמפיין לקירוב היחסים של ארצות הברית עם איראן ופגיעה במעמד ערב הסעודית וישראל בארצות הברית כבעלות ברית של ארצות הברית, וזה גם מצביע על הרדיקליות בעצם של הדמוקרטים, כי גם יושבת ראש שהייתה אמורה להגיע במקומה מחרימה את הנאום של נתניהו. כן. אז בעצם החרמת הנאום על ידי קמלה מסוכר בצורה מאוד נרחבת בארצות הברית. באופן כללי אנחנו גם בתקשורת הישראלית, מאז שביידן הודיע על פרישתו וקמלה האריס ככה נזרקה לחזית, יש איזשהו מבצע תקשורתי כזה להלבנת קמלה והאדרת קמלה. אתמול ראינו סקר של רויטרס ואיפסוס שיוצא, שפתאום התמונה מתהפכת וקמלה נמצאת בראש ב2% הובלה מעל טראמפ. לא חשוב שכשנכנסים לאותיות הקטנות של הסקר, רואים שם שדגמו את הדמוקרטים בהגזמה פיראית ביחס לכמויות המתפקדים לשתי המפלגות, אבל מה... האם אנחנו צפויים עכשיו לשטיפת מוח של 3 חודשים, שקמלה האריס היא מתנת ההשגחה למין האנושי או משהו כזה? כן, האמת היא שאחד מהדברים הקשים שנחשפו מאז העימות המפורסם בין ביידן לטראמפ ב-27 ביוני, הוא כמה שהתקשורת האמריקנית שלא ממש
בשונה מהתקשורת הישראלית, אבל בכל מקרה זה אמריקה, כמה שהתקשורת האמריקנית פועלת כחברי פולט ביורו, שבמשך 3.5 שנים, 4 שנים, הם הסתירו את דבר מחלת הדמנציה שממנה סובל ביידן, ואז בבת אחת כולם החליטו לחשוף את זה, לפעול להדחתו ולהחלפתו על ידי סגניתו קמלה האריס, כאיש אחד. ואז כאיש אחד כיום, הם כולם, אחרי שהם השלימו את המלאכה שלהם נגד ביידן, הם כולם חוזרים על אותם נקודות ומראים לקמלה עם אותם נקודות בכל כלי התקשורת הפרוגרסיביים בארצות הברית. וכמובן התקשורת הישראלית הולכת שבי אחרי התקשורת האמריקנית כסניף בפרובינציה של הפוליט ביורו של הדמוקרטים, וזה דבר באמת שקשה לא להיות נדהמים למראה אחידות הפעולה והשורות של התקשורת האמריקנית. ושוב פעם, עצם העובדה שכולם חוזרים על אותם תארים, על אותם סופרלטיבים, על אותם מילים אחת לאחת כדי להלבין ולהדיר את פניה של קמלה האריס, שעד לא מזמן הייתה הפוליטיקאית הכי לא פופולרית בארצות הברית. היא זכתה באפס קולות בפריימריז הדמוקרטיים שהיא ניסתה לרוץ לנשיאות ב-2016, והיא הייתה צריכה לבטל את המועמדות שלה עוד לפני מרוץ הפריימריז הראשון, כי על פי הסקרים היא קיבלה 0% תמיכה בקרב המצביעים הדמוקרטיים. היא שנואה באמת בקרב כל כך הרבה אוכלוסיות בארצות הברית, והנה אנחנו רואים את המכונה שפשוט פועלת במלוא המרצה כדי לשנות את המציאות לחלוטין, או תפיסת המציאות לחלוטין. כן, ובהקשר הזה של חוסר הפופולריות של קמלה האריס והקמפיין הכושל שלה ב-2020, רק נזכיר את הדיבייט הדמוקרטי בפריימריז של 2020, שטולסי גאברד פשוט פירקה אותה במשך 40 שניות שם. זה קטע אפי, אני ממליץ שתחפשו אותו ותראו אותו. ואני רוצה ברשותך לעבור איתך קצת למי שהיה שם לפני קמלה האריס, לג'ו ביידן, ולשאול את השאלה ששואלים אותה במקומות מסוימים, אבל לא בערוצי התקשורת הממוסדת, איך מצד אחד ג'ו ביידן לא קשיר להריץ קמפיין ולהיות מועמד לנשיאות, מצד שני הוא כן קשיר לעמוד בראש המדינה החזקה בעולם? ברגע שאתה מבין שבעצם מה שנחשף זה שביידן לא מנהל את המפלגה, יש פולט ביורו בראשות ברק אובמה שפשוט מושך את החוטים. אנחנו ראינו אותה בפעילות, בפעולה בריל טיים עם האימות וההשלכות של האימות, ומי דיבר ראשון ומי דיבר אחרון. אנחנו רואים שבעצם הוא נבחר להיות הנשיא לא על ידי הציבור, כמו שעל ידי הבכירים במפלגה שהחליטו שהוא בכיר, מבחינת אפשר שהוא יכול להיבחר לנשיאות, משום שיש לו איזשהו מסכה של מתינות שמאפשרת לאנשים שנמצאים באמצע הספקטרום הפוליטי להצביע לו, ואולי גם לעצמאים, ועל כן זה עבד והוא ניצח. וכאן עם קמלה הם מנסים להציג אותה כלא יודעת מה, כמרטין לותר קינג או כברק אובמה בהתגלמות נשית, וככה זה עובד. אז למה ביידן יכול עכשיו להמשיך לכהן? כי הם אומרים שהוא יכול לכהן, כי זה מה שהם רוצים שיהיה, ואף אחד לא יטיל דופי בתקשורת על התפקוד שלו, על יכולת שלו להישאר בתפקיד עד ינואר, וככה זה פשוט יהיה. אוקיי, אז בעצם אנחנו נותרים עם נשיא שהוא עוד יותר בובה ממה שהיה קודם, עד לאחר הבחירות, עד למעשה לינואר 2025, ואנחנו נותרים עם קמלה בתור המועמדת, שכבר אמרנו שהיא מאוד מאוד עוינת לישראל. גם האנשים מאחורי הקלעים שמושכים בחוטים הם לא בדיוק מחובבי ציון ככל הנראה. איך אנחנו, מה צפוי לנו כמדינת ישראל ב3-4 חודשים האלה שנותרו לנו עד ינואר? איך אנחנו שורדים את התקופה הזאת? יש שני זרמים שיכולים לכוון את המדיניות של ביידן עד ינואר.
זרם הראשון הוא זרם שאומר ימות נפשי עם פלישתים ולא אכפת לי, והוא בן אדם ממורמר והוא דח וזה מאוד מכעיס אותו, ואנחנו רואים שיש לו אובססיה עם נתניהו ועם ישראל, כבר אמרו שהוא רצה לחכות עם ההודעה שלו עד לאחר ביקור נתניהו כדי לא לתת לו את הסיפוק שביידן יפרוש לפני נתניהו, כאילו שזה היה הדבר שהעסיק את ראש הממשלה באמצע המלחמה. זה לא, וזה פשוט מטורף לחשוב שכן. לראש הממשלה, מה שחשוב כמו לכל בעלות הברית של ארצות הברית, שתהיה יציבות בוושינגטון כדי שאנחנו נדע עם מי יש לנו עסק. אז אין לו שום עניין אישי עם ביידן, וכן או לא, אבל זה אובססיה, זה אובססיה שיש להם. אז יכול להיות שאם המרמור והאובססיה הזאת נגד נתניהו ונגד ישראל, היא זה שיכוון את הפעילות של ביידן, אז אנחנו צפויים לעוינות שהיא תהיה חסרת תקדים מצידו של הממשל של ביידן, שיגיד שעכשיו זה הזמן, יש לי עוד 6 חודשים לפעול בשקט, בלי לחצים פוליטיים של בחירה, של בחירות, וזה מה שאני רוצה לעשות. אז הרבה שני שאומר שכמו שהוא התנהג כבן אדם מתון ודיבר על הציונות שלו לקהלים ישראלים או יהודים בארצות הברית כדי לזכות בתמיכה שלהם במדינות מפתח כמו פנסילבניה, אז כך גם עכשיו כדי לסייע לקמלה הארס להיבחר, שהם יעמסו קו יותר מתון, יותר פרו-ישראלי כדי לעזור לה להיבחר במדינות מפתח כמו אריזונה ו פנסילבניה וג'ורג'ה, שיש בהם קהל רב, כאילו מצביעים רבים שהם יהודים, שהמספר של היהודים גובר בהרבה על ההפרש בין המנצח ומפסיד גם בבחירות 16 וגם בבחירות 20. אבל אנחנו נצטרך לראות איך הדברים מתפתחים. ההחלטה של קמלה האריס להחרים את הנאום של ראש הממשלה היום בקונגרס לא מבשרת טובות לגבי הזרם הדומיננטי היום. אוקיי. עניין אחרון, אני רוצה לעבור לצד השני של המתרס, קצת לגעת בדונלד טראמפ ואיפה בנימין נתניהו עומד מולו. ראינו מצד אחד שנקבעה פגישה במאר אולגו ליום שישי הקרוב, איזושהי הפשרה מסוימת בין שני אישים. מצד שני, פרסם מכתב שקיבל דונלד טראמפ ממחמוד אבאס אחרי ניסיון ההתנגשות שלו, ועם תשובה ככה לבבית מצד טראמפ לכיוון אבאס. איך את רואה את הדברים בהמשך הדרך? איך נתניהו צריך להתנהל מול דונלד טראמפ כאן? בזהירות, ישראל צריכה להתנהל מול כולם, מול כל מנהיג זר. אנחנו מדינה עצמאית ולא מדינת חסות, ואנחנו צריכים לפעול בהתאם לאינטרסים שלנו בכל רגע נתון, וזה לא משנה מי הנשיא. ובאמת המכתב שטראמפ פרסם, שהוא קיבל ממחמוד אבאס, היא מבשרת שבאמת אנחנו, יכול להיות שזה יהיה הרבה יותר, זה יהיה הרבה יותר טוב מאשר עם הדמוקרטים, משום שהממסד הרפובליקני והאנשים מסביבו של טראמפ הם לא שונאי ישראל, ודמוקרטים כן. להפך, הרבה מאוד מהם, הרבה מאוד מבעלי המשקל הכבדים ביותר במפלגה הרפובליקנית, הם ממש ממש אוהבים את ישראל, כך שאנחנו צפויים לשינוי לטובה. אבל להגיד שבכהונה שנייה דונלד טראמפ יש וערך ל ימין ישראלי או משהו כזה, זה לא נכון. אנחנו צריכים לקדם את האינטרסים שלנו, ואגב, שאנחנו רואים את העוינות שהולכת וגוברת בקרב הדמוקרטים, אנחנו צריכים להבין שהתכלית של מדיניות הישראלית כלפי ארצות הברית בשנים הקרובות, בין אם זה דונלד טראמפ ובין אם זה קמלה הארס בבית הלבן, אנחנו חייבים לבטל את התלות האסטרטגית שלנו בארצות הברית בחימושים האמריקנים, להרחיב עד מאוד את היכולת ייצור תעשייתי לחימושים לצהל, חיל אוויר, באופן מיידי ובאופן נרחב, ובלי לבטל ובלי שום דבר, ואם אפשר גם לבטל את הסיוע הצבאי שאנחנו מקבלים מארצות הברית ולשלם את הכל בעצמנו. כי אחרת, עוד פעם הגלגל יסתובב ויהיו לנו אנשים שפשוט שואפים להשמדת ישראל בבית הלבן, ואיפה אנחנו נהיה אם אנחנו צריכים את פגזי הטנקים לקבל מהם.
תודה רבה קרולין, אנחנו גם נתחבר היום לנאום היום בערב, כולנו מתים מסקרנות כאן גם בישראל, ותודה רבה שנתת לנו מזמנך. תודה רבה לכם, ושיהיה לנו יום טוב, ושיהיה לנו הצלחה מאוד גדולה בנאום החשוב הזה של ראש הממשלה בפני הקונגרס. אמן ואמן. ותודה רבה לכם, צופי ערוץ טוב, שאתם נותנים בנו את האמון. אנא לחצו על הלייק והגיבו לשידור הזה. תמכו בערוץ ולהתראות. אנחנו רוצים קודם כל לפתוח בדיבור על היחידה, אותו מועדון של ערוץ טוב, שיאפשר לכולנו להיפגש. לא רק אנחנו איתכם, ולא רק המרואיינים המדהימים שלנו איתכם, אלא גם ביניכם לבין עצמכם, וליצור פה איזשהו דיאלוג שהוא בנוי על דיון מעמיק, שאלות, תשובות, ליבון, ומתוך כך נבנה ביחד עתיד הרבה הרבה יותר טוב למדינת ישראל. ולכן זה מאוד חשוב שלא נשאר רק מאחורי המסכים, אנחנו כאן, אתם שם, להיכנס, להצטרף ליחידה, להצטרף למועדון הזה, זה מאוד מאוד חשוב.